רבי לוי יצחק מברדיצ'ו בעליו השלום, שהיה סנגורן של ישראל. יום אחד הגיע אליו אישה, הגיע אליו, סליחה, איש אחד, לפני, ככה, ממש סמוך ונראה לחג הפסח. יום, יומיים לפני פסח. אומר לו, רבי, יש לי שאלה בהלכה, והתלמידים היו סביבו של הרב. כן, מה השאלה? רבי, אפשר לצאת ידי חובת 4 כוסות בליל הסדר עם חלב? התלמידים צחקו למשמע שאלה, ואין מה הבן אדם הזה עושה צחוק. חלב! הרב אמר לו, שנייה אחת, אני חוזר. הרב נכנס לביתה, לקח סל, שם בפנים מצות, שם בפנים יין, שם בפנים בשר, שם בפנים דגים, שם בפנים חרושת, שם בפנים מה שצריך. אמר לו, בבקשה. האיש לקח והלך. התלמידים אמרו, רבנו, אנחנו לא מבינים. האיש שאל שאלה, והרב מחזיר לו סל, מה זה? הרב פשוט, שלא יוצאים ידי חובה. אמר להם, אתם רואים, אתם לא מבינים שאלה. אם הוא שאל, אם אפשר לעשות 4 כוסות בחלב, זאת אומרת שגם אין לו בשר לאכול. כי אם יש לו בשר, אז איך הוא יכול לשתות כוס שלישית ורביעית, כוס רביעית, שלישית ורביעית, חלב אחרי בשר? זאת אומרת שגם בשר אין לו. זאת אומרת שאין לו שום דבר. אז הוא במילים אחרות אומר, אין לי מה לעשות סדר. אז נתתי לו תשובה, נתתי לו סל. וראיתם שגם אחרי זה הוא לא המשיך לשאול אותי את השאלה. למה הוא לא שאל? כי הוא קיבל תשובה. לפעמים אנחנו מחפשים לענות תשובות, הגדולים מסתכלים, בואי נה, מה הוא אומר? מה הוא צועק מהלב שלו עכשיו? זה נקרא עוצמה. זה נקרא גדולי ישראל. הגדולה שלהם זה שמסוגלים לראות את השני ולראות מה באמת. לפעמים מישהו אומר מילה ומאחורי המילה מסתתר משהו אחר לגמרי. אשתך צועקת על משהו אחד ובכלל היא זועקת על משהו אחר. הבעל אומר משהו בכלל הכאב שלו על משהו אחר, אבל הוא מנסה דרך זה אולי תבין. הילד צועק א', הוא בכלל מתכוון ג'. זה נקרא גדולה. הגדולה היא לנסות לראות מה הוא רוצה להגיד. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, אני רוצה באמת. הלוואי, יהי רצון שאנחנו באמת נפנים את הדברים, ובאמת, כל אחד ואחד מאיתנו באמת ייקח את הדברים לליבו, ויצא ככה מה שנקרא למסע, מסע בדיקה. אני בטוח שכולם יגיעו לתוצאות אדירות. אתם לא תאמינו לתוצאות. אתם תראו שכל מה ששמענו כל החיים זה היה דברים לא מדויקים לחלוטין בלשון המעטה. אתה פתאום תגלה עולם חדש. אתה פתאום תראה, וואו, איזה יופי.